אין חצר אחורית בעולם גלובלי, וכמי שיושבת במרחב ההינדו-פסיפי שרק עולה בחשיבותו, הודו מייעדת את עצמה להיות מנהיגה עולמית מובילה, אולם היא חייבת קודם כל לעמוד באתגרים במרחב הקרוב אליה, בראש ובראשונה נגד סין שמנסה לכתר אותה, וזאת לפני שתוכל באמת להיות מעצמה עולמית. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את הספר פוליטיקה וגיאופוליטיקה על יחסי החוץ של הודו. כמו ממשלים קודמים, ממשל מודי הוציא לפועל מספר יוזמות מדיניות שמכוונות לדרום מזרח אסיה ודרום אסיה בכלל, אזור שעובר שינוי אדיר בשני העשורים האחרונים ומרכז לתחרות עולמית יותר. במאי 2014 מודי הזמין להשבעתו את ראשי המדינות של אפגניסטן, פקיסטן, בנגלדש, נפאל, באותן, סרי לנקה והמלדיבים, חברות הארגון הדרום אסייתי לשיתוף פעולה אזורי שהוקם ב-1985. זו הייתה הזמנה יוצאת דופן, מפני שעד כה הייתה פוליטית מקומית, ואילו מודי רצה להראות למפלגתו כי הוא מקדם מדיניות אזורית בהתאם למסע הבחירות שלו, כדי להרחיב את המסחר האזורי ולהתחיל לבנות גוש חוסם לדרך המשי החדשה של סין. המיזם הגאו-כלכלי הסיני הוא רק אחת הבעיות בין שתי המעצמות האסיאתיות. בעיה נוספת היא הניסיון לעצב את קו השליטה בפועל, שטח שנתון במחלוקת הודית סינית כשביוני 2020 פרצו בו קרבות שגרמו ל-20 חיילים הודים הרוגים, מה שהביא לסיום כל תקווה הודית קודמת לפיוס עם סין ומניעת תחרות מעצמתית. בייג'ין מנסה למשוך את כל שאר מדינות הארגון בהצעות להשקעות, הרחבת המסחר ושיתופי פעולה צבאיים, בראש ובראשונה עם פקיסטן, וליצור נגד הודו מנופי לחץ. הודו חייבת לשמור את אותן מדינות בצד שלה לפני שתוכל באמת להקרין עוצמה החוצה ולהשתמש בסין כאויב שייחד את המדינות תחתיה אפילו את אפגניסטן אל תוך מרכז אסיה. ב-2011 הודו חתמה עם ממשלת קאבול על שותפות אסטרטגית. ממשלה זו נהנתה מנוכחות אמריקאית בשטח נגד הטליבאן ואל-קאידה אולם נזקקה לסיוע של פקיסטן כשזו בעצמה חימשה ומימנה את הטליבאן הודו סייעה באימון מאות קצינים אפגנים משטחה ולא רצתה כי ממשלה זו תיפול מה שעלול לחזק את ההשפעה הפקיסטנית סינית במדינה. פקיסטן לא הייתה מעוניינת כי ממשלת קאבול תתחזק ותנצח את הטליבן וכי זו עלולה לחבור להודו ולהוות לה מנוף לחץ ממערב ואילו הטליבן שנמצא בקשרים טובים עם איסלאם יעלה לשלטון זו תהיה בשותפות איתה ולא עם הודו הודו הרכיבה את המסחר עם האפגנים, בעיקר דרך נמל צ'בחר שבאיראן, בגלל התנגדות פקיסטנית למסחר כזה דרך שטחה, והיא לא רצתה שסין תניח את ידיה על משאבי המדינה האפגנית ותסלול דרכה את דרך המשי החדשה. היא השקיעה מיליארדי דולרים במיזמים שונים במדינה, בניית תחנות כוח הידראוליות, בניית בתי ספר, כבישים, בחקלאות, בקריאה, חיבור יישובים מורחקים לצינורות מים, או אפילו חלקים מהבירה, כבול. מה שהעלה את ההדה הציבורית שלה וקידם את התוכנית לבנות את צינור הגז טאפי. במהלך 2019 עד 2021 היא יצרה ערוץ דיפלומטי עם הטליבן, זאת על רקע שיחות השלום, בין הטליבן לקאבול. יחסים טובים עם שני הצדדים אומרים שבכל מקרה של נסיגה אמריקאית וניצחון הטליבן, היא תוכל לפחות להפחית את הקשרים של זו לפקיסטן. החלוקה האלימה וחילופי האוכלוסין של 1947-1948 יצרו איבה בין שתי המדינות. פקיסטן פיתחה זהות לאומית אסלאמית שתאחד את הקבוצות האתניות הרבות שלה והאמינה שזה רק עניין של זמן עד שהודו תנסה לספח אותה מחדש. שתי המדינות ניהלו מספר מלחמות ב-1947, 1965 ו-1999 סביב חבל קשמיר וב-1971 סביב פקיסטן המזרחית שתהפוך להיות בנגלדש. למרות שבהודו דעת הקהל הציבורית הייתה יותר ויותר אנטי פקיסטנית מספר ממשלים הודים ניסו בכל זאת לנרמל איתה את היחסים, קשמיר נותרה הסיבה העיקרית לחוסר הנרמול הזה. בתור חבל הררי הוא צופה אל תוך סין, אל תוך פקיסטן ובעיקר אל תוך הודו ומשמש נקודה צבאית ואסטרטגית ממעלה ראשונה. ממנו זורמים מקורות מים חשובים לשתי המדינות בתת היבשת ההודית והוא מחולק בין שלוש המדינות האלו הודו ופקיסטן תובעות כל אחת בעלות על כל קשמיר, כשפקיסטן עושה זאת בטענה של רוב מוסלמי והודו של ירושה מקומית. אין ספור סבבי שיחות לא תרמו לסיום הקרבות שנמשכו ברמה כזאת או אחרת לאורך השנים, בתמיכת הדרג הביטחוני של פקיסטן שהתנגד לנרמול או הרחבת המסחר שהדרג האזרחי במדינה ניסה לקדם בין 2019 עד 2021 גברו הקרבות שהפכו להיות ירי טילים וקרבות אוויר כשדעת הקהל בשתי המדינות הייתה עוינת מתמיד אחת לשנייה. הרגשות הלאומניים בשתי המדינות גוברים כשפקיסטן מתקרבת לסין. האלימות היזומה של סין בחבל הדק ביוני 2020 שברה את הכללים אחרי שהסינים הזרימו עשרות אלפי חיילים לאזור וציוד צבאי כבד כדי לערער על הסטטוס קוו בדצמבר 1998 ביקרה משלחת מדינית הודית בבייג'ינג כדי לקדם מסחר, השקעות ושיתוף פעולה טכנולוגי בין המדינות. לאורך השנים היו ניסיונות לקדם את היחסים, ניסיונות של מודי גם כן. בספטמבר 2014 ביקר שי ג'ינפינג בהודו עם הבטחות להשקעות של 20 מיליארד דולר ובמאי 2015 ביקר מודי בסין והמנהיגים חתמו על 23 הסכמים שונים בין היתר על אקלים אבל הניסיונות האלו קודמו על רקע מתיחות גוברת ביניהן, כשבין ספטמבר עד אוקטובר 2013, שי הכריז על דרך המשי החדשה, ובאפריל 2015 על המסדרון הכלכלי דרך קשמיר, עליו הודו תובעת בעלות, ובניית סחרים, כבישים, מסילות ברזל, ושיפוץ נמל גוואדר, שאספתה הים הערבי. הפחד שסין תשב על הים הערבי דרך אותו נמל, הביל את ניו דלי שסייע בהקמת הקוואד מחדש ב-2017 ואוסטרליה חזרה לתרגילי המלאבר בנובמבר 2020 בהזמנה הודית. במרץ 2021 התקיימה פסגת הקוואד המקוונת הראשונה. גם משבר דוקלאם בין יוני אוגוסט 2017 שהביא לכמעט התנגשות צבאית בין הצבא ההודי לסיני בגלל שטח נתון במחלוקת במשולש עם בהותן דרדרו את היחסים ככל הנראה, הפעולות של הצבא הסיני נועדו לא רק לקבוע עובדות בשטח, אלא גם להזהיר את הודו לא להתקרב יותר מדי לארצות הברית או לחזק את הקוואד. כשהודו של מודי גם קידמה את יוזמת Make in India כדי לפתח עצמאות תעשייתית וכמה שפחות תלות בייבוא רכיבים מסין או כל מדינה אחרת. בדומה לשאר המתחרות של סין, היא חייבת להגיע לעצמאות תעשייתית וכמה שפחות תלות מסחרית בה. הודו צריכה לחתור לצרף את צרפת לקוואד, מינוי שגריר למרחב ההינדו-פסיפי ותרגילי מלאבר קבועים שיכללו פעילות בו זמנית בים יפן ומפרץ בן גל. יחסי עם נפאל היו מעולים, קרבה בין הרופי הנפאלי להינדי, חברות הודיות בנו במדינה תשתיות תחבורה וסחרים לייצור חשמל, זאת לצד מסחר הדדי והסכם שלום אולם בשני העשורים האחרונים נפאל שהתקרבה לבייג'ינג רצתה ליצור על עצמה מדיניות חוץ עצמאית מזו ההודית ומנהיגיה החלו בסדרת ביקורים הבירה הסינית מאז 2014. תחרות גאו-כלכלית בין שתי המעצמות האסייתיות יצאה לדרך על אותה ממלכה הינדית קודמת. הודו העניקה לה הלוואות ומענקים אחרי רעידת האדמה ב-2015 הקימה מוסדות אקדמיים, הקימה מאגרי קולחים, הרחיבה הגישה הנפאלית לנמלים ההודיים ובנובמבר 2019, בתוך 18 חודשים בלבד, סיימה להניח צינור נפט בין אחד הנמלים שלה ישירות נפאל. יחד עם זאת, קטמנדו סירבה להצעות של מודי לחתום על הסכם ביטחוני נגד טרור, מה שהיה מביא לשותפות צבאית של ממש, בזמן שהיא מאפשרת לעוד חברות סיניות להיכנס למדינה על פני ההודיות. ב-2015 היא אימצה חוקה חדשה והכריזה על עצמה כמדינה חילונית ולא הינדית, תוך הגבלת תנועת אנשים מהודו אליה והפחתת ההזדהות התרבותית איתה. במאי 2020 היא הציגה מפה חדשה של המדינה שבה 140 קילומטרים רבועים מהשטח ההודי כביכול שייכים לה. ב-2017 המפלגות המאואיסטיות קומוניסטיות התחזקו ואפילו החלו ברכש נשק סיני הודו לא יכולה לוותר עליה בגלל המיקום הטופוגרפי שלה וחייבת לנצח בה קודם כל גאו-כלכלית. כמו נפאל גם בהותן קרובה אליה מבחינה תרבותית, דתית והיסטורית. היחסים היו ונותרו חזקים. באוגוסט 2019 בביקורו של מודי במדינה נחתמו שורה של הסכמים עם זכרי הבנות בין המדינות, מסחרים וחשמל הידראולי ועד חלל וכלכלה מקוונת. הקשרים הביטחוניים ביניהן החלו ב-1962 ומאז הפכו לשותפות צבאית קבועה במשבר של דוקלם ביוני 2017 הצבא ההודי עמד מול הסיני שניסה לחדור למקום כדי לסלול בו כביש ובכך לתבוע עליו בעלות. הצבא הסיני נסוג אולם בנה בסיס וכביש במזרח החבל אחרי סדרה ארוכה של סבבי שיחות. אולם ביוני 2020 היא העלתה טענות כי אזור סאקטנג הוא גם כן חלק מסין. בינתיים עוד לא היה בו אירוע ביטחוני 90% מהמסחר הברוטני הוא עם הודו, תלות מסחרית מוחלטת עם אישורי מעבר קלים לאזרחים וסחורות כשזו מדינה ללא מוצא לים שתלויה בהודו לצורך המסחר שלה. גם פה ניו דלהי סייעה בבניית סחרים, חיברה אותה לרשת מסילות הברזל ההודית אולם רק שליש מכל ההשקעות הזרות במדינה הן הודיות. בכל אופן היחסים ביניהן רק מתעדקים. ב-1972, שנה אחרי שזכתה בעצמאותה אחרי מאבק עקוב מדם חתמה בנגלדש עם הודו על הסכם חברות ושותפות. מאז בנגלדש מנסה לעצב את זהותה דרך אסלאמיות, מה שיוצר איבה רבה להינדים, בודהיסטים ונוצרים מקומיים. זאת לצד תחרות על אדמות, על מים ועל ניסיון של בנגלים להסתנן לתוך הודו שהורגת במסתננים עם משמר הגבול שלה. שירותי הביטחון הפקיסטנים עשו שימוש באסלאמיזציה הבנגלית כדי להקים ארגוני טרור בשטחה שיפעלו נגד הודו ויקדמו את תנועת העצמאות של בנגל המערבית. ראשת הממשלה שעלתה לשלטון ב-2009 הפסיק את הפעילות הזאת והחלה לפעול נגד ארגונים ג'יהאדיסטיים מה ששיפר עם ההודים את היחסים. בתקופתו של מודי נחתמו גם כן שורה של הסכמים כולל ביטחון ולוטר. היא שותפת הסחר הגדולה ביותר שלה כאשר רשמית המסחר הוא כ-9.5 מיליארד דולר בשנה ועוד בין 8 עד 9 מיליארד דולר בהברחות בגבול. המסחר בין המדינות הביא לקפיצה חדה בתמ"ג הבנגלי נקודת מחלוקת אפשרית בין המדינות בעתיד היא חלוקת מים כש 54 נהרות שזורמים לבנגלדש דרך הודו עלולים בעתיד לחוות זרימה חלשה יותר עם מסיגת הקרחונים בהימאליה, צמיחת האוכלוסייה ההודית שתשמור לעצמה יותר מים או פשוט בניית סכרים נוספים בתוך הודו שישתמשו במים לייצור חשמל וחקלאות מקומית. זו נקודה עתידית אולם נקודה עכשווית היא הגירה בין 1940 ל-2018 עשרות מיליוני הינדים ובנגאלים היגרו מבנגלדש בעיקר להודו מה שגרם לצניחת אחוז ההינדים מאותה מדינה מ-28 ל-9% בלבד. אבטלה, עוני, מיעוט קרקעות פנויות וסכסוכים אתניים גרמו להגירה הזאת ותרמו לרגשות האנטי-אסלאמיים בקרב מאמיני הלאומנות ההינדית, ההינדו דבר זה הוביל את ממשל מודי להכריז על חוק האזרחות שימנע ממהגרים מוסלמים, ממדינות שרודפות לא מוסלמים באופן רשמי, כלומר פקיסטן ואפגניסטן, לכלול גם את בנגלדש, מה שכמובן הראה את היחסים. סין מנסה לנצל את ההזדמנות, וגם כאן מרחיבה את ההשקעות וההלוואות שלה. חברות התקשורת שלה חודרות למדינה, וזו הצטרפה לדרך המשי החדשה שלה, כדי לפתח את תשתיות התחבורה במדינה, בעיקר הנמלים שלה. ב-2016 היא רכשה מסין שתי צוללות צבאיות, מה שלה חשש ניכר בניו דלהי שבמפרץ בן גל יושב אציה סיני. בכל אופן, היחסים בין המדינות נותרו יציבים. בנובמבר 2014 ביקר מודי בפסגת מדינות אסיאן. הפסגה התקיימה במדינה חשובה שיושבת בין מפרץ בן גל לים אנדמן ועם ינמר. שם הוא חשף את היוזמה המדינית שלו, Act East, להרחבת ההשקעות והמסחר עם אותן מדינות. באופן לא רשמי הוא למעשה הציב את הודו כחלופה לסין מאותה בחינה הוא דיבר על הקרבה לפזורה ההינדית במקום, למורשת הבודהיסטית של העמים וחיבור לכלכלות הגדולות כמו יפן, אוסטרליה וקוריאה הדרומית וכמקפצה לכל המדינות למרחב ההינדו-פסיפי. לאורך השנים הוא חתם על שורה של הסכמים עם ממשלתה הדמוקרטית של מיינמר ורצה להשתמש במערכת הנערות שלה כדי לסחור ישירות עם מדינות אסיאן ולבנות דרכה את מסדרון קלדן שתי יוזמות שלא צלחו ולמעשה המסחר ביניהן בין 2011 ל-2019 צמח מ-1.3 מיליארד דולר ל-1.5 מיליארד דולר בלבד. היא רצתה להשתמש בשטחה כדי להקים מיזמי חקלאות, להפיק דלקים ולכאות משאבי טבע בעוד סין גם כן חותרת לאותה מטרה. במהלך הלחץ הבינלאומי עליה ב-2016-2017 בשל רדיפת הצבא את מיעוט הרוהינגה המוסלמי במדינה, סין עמדה לצידה, בעוד הודו ניסתה להישאר נייטרלית מה שגרם לזו להתקרב לסינים. ההפיכה והעליית החונטה הצבאית בה, ב-1 בפברואר 2021, גרמה להתקרבות יתר לסין, שרוצה לצרף אותה לדרך המשי החדשה, ולהשתמש בנמלים שלה, ולבטל כל שותפות צבאית קודמת של זו עם הודו, ולהפוך אותה ליעד המכירות של נשק סיני. לאחר שב-2013-2014, הודו הצביע נגד סרי לנקה, במועצת זכויות האדם של האו"ם, בשל דיכוי המיעוט התמילי, זו הפכה יותר אנטי-הינדית בדעת הקהל שלה. בספטמבר אוקטובר 2013 היו טענות להופעת צוללות סיניות בנמל קולומבו או ציילוני מה שיצר בהלה מה שיצר בהלה בממסד הביטחוני ההודי. במרץ 2015 מודי ביקר במדינה והשתמש ברטוריקה של קרבה תרבותית בין המדינות ומורשת בודהיסטית. היא הכריזה על השקעות במדינה ואכן סייעה בבניית 14 אלף יחידות דיור בין 2016 ל-2019 עבור חקלאים מקומיים, סיפקה 300 אמבולנסים ומיזמים נוספים אולם זו נכנסה לחובות והרחיבה המסחר שלה עם סין. ב-2016 ממשלת סרי לנקה כבר הייתה בחובות של 11 מיליארד דולר מהם 8 מיליארדי סין וחכרה לסינים ל-99 שנים את נמל המבנטוטה במדינה עם הבטחה סינית לאי לא שימוש בו למטרות צבאיות אולם מבחינת הודו מדובר בסיכון אסטרטגי עצום. 90% מכל תנועת השיט והמסחר ההודית עוברים בקרבת אותו נמל שאילו יהפוך צבאי סיני, יסכן את כל המסחר ההודי. גם כאן, כדי למנוע את המצב הזה, היא חייבת ניצחון גיאו כלכלי בדומה ליחסים עם בהותן, גם עם המלדיבים רוב ההיסטוריה, היו יחסים טובים ופוריים. אולם מ-2011 פוליטיקאים מקומיים משתמשים ברטוריקה אנטי-הינדית ובעד מדיניות חוץ עצמאית כדי לזכות בעד הציבורית. עד שבינואר 2014, נשיאה הימין, הכריז על מדיניות חוץ עצמאית כזאת, בעוד חברות סיניות מציפות את השוק המקומי וניו דלהי חששה כי גם פה תהיה מלכודת חוב שתביא להחכרת נמל נוסף בדיוק מדרום הערבה. מודי הורה על סיוע כלכלי ישיר כמו במימון קשרים בין איים מקומיים, מתן הלוואות, הסרת חסמי סחר ואפילו שותפות בציי הסחר שלהן כדי שזאת תישאר תלויה בה. אולם בעיקר סיוע מקיף בכל הנוגע להתמודדות מול הקורונה הפוליטיקה המקומית שלה עדיין מתעצבת, ורק אם ממשלה פרו-הודית היא באמת תישאר בצד שלה. בכל אופן, כדי שהודו תעלה כמעצמה עולמית, כמו כל מעצמה אחרת בהיסטוריה, היא חייבת את המדינות סביבה כפופות לה. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הספר "פוליטיקה וגיאופוליטיקה", על יחסי החוץ של הודו. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.